לפני 5 שנים עזב את הקיבוץ, עם מזוודה אחת ובלוריתו המתנפנפת. אמרו עליו, נראה איך יסתדר בחוץ. תראו שעוד יחזור על 4 אל הרפת. עבד בסטייקייה אחת נידחת, גר אצל הדודה וחי בהקפה. במשק יגנו משלחת, לא יכלו לשאת את החרפה. פעם ביובל הגיע לביקור, היה חומק בשביל, ועם הוריו יושב בחדר. מסמיק מעט נבוך ולא מרבה דיבור, כן ולא, אל תדאגו, אצלי הכל בסדר. אומר שלא צריך אבל לוקח, כי לא אלכסנדר וכמה יונתן. דרך כמובן הוא עוד ישוב, הוא עוד ישוב, זה שוב קטן וזה עובר ולא חשוב. הוא עוד ישוב, הוא עוד ישוב, זה שוב קטן וזה עובר ולא חשוב. להאמין הוא ללא גלורית, פה ושם מעט מקריאה, אומרים חושב בשמאל וחי לו בימין.